טוב, אז מה קורה חברים? כאן אני בעוד סרטון ואני אמור להשיג את הפיקקס. רק שתדעו, את הפיקקס של המארוול, רק שתדעו שעבדתי ממש קשה בשביל זה, יותר נכון אח שלי, אבל רק שתדעו שזה מאוד קשה וזה ממש טוב. חכו שנייה ואני תכף חוזר עכשיו. טוב, בואו ניכנס. רק שתדעו שאני עושה את זה פעם ראשונה, אני לא יודע, לא ניסיתי, אני מאוד מקווה שזה יעבוד, אוקיי? הנה, אתם רואים, זה הראה לי שקיבלתי. יש. אוקיי, חברים, טוב, אתם מוכנים? 3, 4... ואתם מוכנים? וואו. יש. יש. אלק סמאשרס. תודה רבה. אוקיי, רק שתדעו, יש לי כמה הודעות. טוב חברים, רק יש לי כמה הודעות. סליחה שאני מעלה בשעה כזאת סרטון, אבל פשוט לא העליתי כבר כמה ימים ואני ממש רוצה. הודעה שנייה, אם נגיע 8 לייקים, אם נגיע תוך שעה אפילו ואני אהיה ל8 לייקים, אז אני הולך לעלות עוד סרטון של משימות סודיות בפורטנייט חלק 3. ורק שתדעו שהגענו ל12 לייקים, הלייבים עוד יגיעו, אני אעדכן בהמשך. תודה רבה ויאללה ביי.